בואו נכיר את מסך הכניסה. כפי שאתם רואים, מסך הכניסה מחולק לארבעה אלפונים מוקטנים, כאשר כל משתמש יכול להחליט איזה אלפון הוא ירצה לראות בכל חלק מהמסך. ניתן לשנות זאת על ידי לחיצה על העיפרון, ולהחליט מה שנוח לנו ומה אנחנו רוצים לראות. באופן הזה מאוד פשוט. בגדול, מסך הכניסה לא מיועד לעבודה, אלא מסך שמוביל אותנו למה ממתין לנו היום, אם זה פעילויות, אם זה פגישות, אם זה דואר שלא טיפלנו, אם זה תביעה שממתינה לטיפול, אם זה תהליך כזה או אחר. דרך הכותרת ניתן להיכנס למסך המלא, לאלפון המלא, ולעבוד שם באלפון המלא. לא מומלץ לעבוד על מסך הכניסה בעבודה השוטפת היומיומית. זה הכל.